פעם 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 אני דארת ויידר, כבשתי את כל האימפריה ואני הגדול מכולם. סליחה דארת ויידר, לגבי הגודל הייתי חושב מחדש אם הייתי במקומך. הן סולו, למה אתה כזה גדול? זה לא שאני גדול, פשוט אתה קטן, אתה שייך לסדרת 3.75 אינץ' ואני מהסדרה החדשה של 6 אינץ', צוציק. אוי אוי אוי, 3.75 אינץ' רולס. או שתו כבר יא גמד. ככה נגמר שלטונו של הרודן בגודל 3.75 אינץ'. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים, איתכם שוב איגל מי איגלס וטויז. לפי ההצבעה שלכם במקום השני היה לנו את הל סולו של מלחמת הכוכבים בהצבעה שאתם בחרתם מידית אחרי הגוסט ריידר. אנחנו יכולים לראות את האריזה הסופר הספנים הזאת, אנחנו מדברים פה על הבלק סיריז, משהו חדש שהם הוציאו את כל הדמויות ב-6 אינץ', אגב גם ב-3.75 אינץ' יש בלק סיריז, אני חושב שהדמיון פה הוא פשוט מטורף, אני מאוד מאוד אהבתי את זה. עכשיו, לצערי מה שנקרא, אני אמנם לא עושה 3.75 אינץ', אבל כל הדמויות עד עכשיו שהיו של מלחמת הכוכבים הם היו 3.75 אינץ', אז זה מה שהיה לי, ופה אנחנו מדברים על דמויות של 6 אינץ', וזו הדמות הראשונה של 6 אינץ' מתוך סטאר וורס שיש לי, ואנחנו מדברים פה על הן סולו, על בסיס כמובן של הריסון פורד. אריזה מינימליסטית יפהפייה שאומרת שזה בלק סיריס עם התמונה של הן סולו בשחור לבן, ופה אנחנו רואים שזו הדמות השמינית בסדרה, יש כמה דמויות, מהצד הזה אין לנו שום דבר, מהצד הזה גם אין שום דבר, זה מאוד מינימליסטי אבל מאוד מאוד יפה. הם אומרים שהדמות הזאת היא ברמה מאוד מאוד גבוהה ושעשו לה דיזיין עיצוב מאוד מאוד שווה מה שנקרא, עם הרבה פרטים ויכולות תנועה. בלי לעכב אתכם, בואו נפתח את האריזה ונמשיך. להלן הן סולו מחוץ לאריזה, ולא נראה לי שאני אוכל להגיד מספיק פעמים וואו עד כמה שהדמות הזאת היא וואו, מבחינת הפירוט, מבחינת יכולות התנועה, פשוט ליפול מהכיסא. אבל כמובן שלפני שאני אגש לקטע הזה, בואו טיפ טיפ נדבר על ההיסטוריה של הדמות. הסרט הראשון מהסדרה של מלחמת הכוכבים יצא ב-1977. הריסון פורד, ורואים שזה הריסון פורד, מגלם את הן סולו בסרטים המקוריים, שזה אומר אגב שזה ההמשך של הסרטים החדשים, זה הקטע היפה, כי אחר כך מה שיצא בשנות ה-2000 כבר, זה היו סרטים מה שנקרא פריקוול, מה שהיה לפני העלילה שקרתה ב-1977. אז הן סולו, הוא וחברות צ'ובאקה, שאין לי אותו עדיין לצערי, הם היו סוג של מבריחים שהם היו יותר דאגו לעצמם כמובן, אבל עקב כל מיני אירועים ומזל רע או טוב לא משנה מה, גם הם הפכו למורדים שמתנגדים לאימפריה הגלקטית. משהו מעניין לגבי הדמות הזאת של הן סולו, ג'ורג' לוקאס, שהוא היוצר של כל הסדרה של מלחמת הכוכבים, תיאר אותו ככה, ואני מצטט: מתבודד שעם הזמן התחיל להבין את החשיבות של להיות חלק מהקבוצה ולעזור לטובת הכלל. ככה ג'ורג' לוקאס אמר, זה לא אני. והריסון פורד, שהוא קצת זקן כבר, בואו נגיד מעל 70, הולך לשחק עוד פעם את הן סולו בסרט הבא בסדרה שיצא בשנה הבאה ב-2015, הסרט השביעי בסדרה. זהו, זה מה שיש לי להגיד על הדמות. חבר'ה, אם אתם לא מכירים אותו תכלס, כאילו גם הסיקור בטח לא יהיה מעניין, אבל אני חושב שזה סרטי קולט כאלה שכולם מכירים, גם את הריסון פורד פה וגם כמובן את כל הסרטים שהיו שם. אז בואו נדבר קצת על הפירוט של הדמות. בואו נסתכל רגע על הפנים ומזה אני אתחיל, ואנחנו יכולים לראות שזה בהחלט הן סולו, שזה בהחלט הריסון פורד. תראו, גם בפרופיל אנחנו רואים שזה הוא, וזה מאוד מאוד יפה. מבחינת הבגד והכל, גם הכל אותו דבר, שימו לב, יש לו וסט, וסט אגב שניתן להוליד אותו, אם לוקחים ככה את הידיים אחורה, ניתן להוליד את הווסט. אני לא הולך לעשות את זה, לדעתי זה יפה. אם אנחנו יכולים לראות את כל הקמטים על החולצה, ממש עשו את זה יפה, זה לא דמות שהיא כאילו חלקה לגמרי, אתם מבינים? זה מה שאני מאוד מאוד אוהב פה, השרבולים, הכל יפה מאוד, גם הווסט מאחורה יש עליו כל מיני צורות, רואים שכאילו זה מאור הווסט הזה, נחמד. עליו יש חגורה לבנה אגב, שיש לה תחליף פה, ואנחנו כמובן נחליף, כי לדעתי החגורה השנייה הרבה יותר יפה, שניתנת להורדה, היא לבנה, חלקה, ויש לה הולסטר כזה פה לנשק להכניס,
מבחינת מכנס גם הוא, אנחנו רואים שזה מכנס שהוא גם עם קבטים והכל, לא סתם איזשהו משהו חלק, פה משהו ככה דום צביעה כמו שהיה בסרט, והמגפיים שלו. אני חושב שהביצוע יפה מאוד, הדמות היא לא צבועה בתלת ממדיות, ואנחנו תכף נדבר על הצביעה שלה, אבל בסך הכל מבחינת הביצוע אני חושב שהם עשו עבודה נהדרת, ובכלל אני סוג של מתרגש אפשר להגיד מזה שיש לנו סוף סוף סדרה 6 אינץ' ממלחמת הכוכבים. מבחינת איכות הצביעה של הדמות, אוקיי, קודם כל אני חושב שהאיכות הצביעה היא פשוט מדהימה של הדמות עצמה, למרות שהצביעה לא תלת ממדית, הכוונה היא אין לנו פה יותר מדי הצללות חום, אנחנו יכולים לראות שבאמת זה עשה חום, אבל כן אנחנו רואים פה כל מיני שילובים של חום יותר בהיר, מה שנותן לזה כמובן יותר נפח ותחושה של יותר אמיתי, אבל אם אנחנו סתם דוגמה ניקח את הווסט או את הידיים, אנחנו רואים שזה בעצם צבע חלק. אוקיי? זה לא איזשהו צבע שונה, בכלל כל הווסט הזה עשוי מלכתחילה בפלסטיק בצבע חום, לכן שום צביעה לא נדרשה כאן. החולצה היא כולה בצבע בז' ואנחנו רואים את האור שלו מלמטה, אנחנו רואים את הידיים, שימו לב אגב הפירוט של הידיים זה משהו מדהים, אשכרה רואים פה תברידים, כאילו הם ממש ממש השקיעו בדמות, וזה אצבע אגב אצבעת הדק מה שנקרא, הוא יכול להחזיק נשק ביד. הגורה היא לבנה לחלוטין, חוץ מהחלק השחור הזה שזה הולסטר לאקדח שלו, שזה נחמד, המכנס כולו צבע כחול, אבל יש לנו פה בעצם פסים אדומים כאלה, שימו לב, שום בריחות צבע, אני חושב שהשקיעו בצביעה יפה, גם בכלל עד עכשיו, שימו לב גם בעיניים, אני לא ראיתי שום בריחת צבע, הדמות לא נראית פוזלת, מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד עדין הצביעה הזאת, והנעליים בעצם המגפיים בצבע שחור גלוסי כזה, יפה מאוד מבחינת הצביעה. כי יכולות התנועה, הם מדברים פה הרבה מאוד על היכולות של הדמות הזאת, הם טוענים שיש פה המון, ואנחנו כמובן תכף נבדוק את זה, נתחיל כמובן מהראש, הראש עולה למטה למעלה, הולך לצדדים 360 מעלות, יפה מאוד מבחינה הזאת. הכתפיים, החוצה, פנימה, 360 מעלות. אמנם יש קיפול אחד במרפק, אבל הוא נותן זווית פחות מ-90 מעלות, אני חושב שקיפול יפה מאוד. ישנו גם סיבוב במרפק מעבר לכל, פרק כף היד יכול ללכת למעלה ולמטה, זה יושב ככה על ציר ולהסתובב 360 מעלות, יפה מאוד מהבחינה הזאת. מבחינת הגן, שימו לב, הוא יושב על ציר כזה מאוד מאוד יפה, הוא יכול לרקון קדימה, אחורה, לצדדים, השקיעו מאוד ביכולות האלה, ובנוסף לזה, יש לנו גם סיבוב במוטן, יפה מאוד. מבחינת הרגליים, הרגליים הולכות קדימה, הולכות אחורה, ולצדדים, זה על ציר שאני מאוד אוהב, ציר כפול כזה שנותן לנו בעצם את כל יכולות התנועה לכל הכיוונים. ישנו סיבוב בירך, ישנו כיפול כפול ויפה יפה בברך. הכף רגל יכולה ללכת למעלה, למטה, וישנו גם סיבוב לצדדים מאוד מאוד יפה, מה שיעזור לנו לעצב את הדמות הזאת בכל פוזה שנרצה. לגבי הוויזרים של הדמות, אני חושב שפה מגיע להם שפו עד כמה שהוויזרים האלה יפים. מה אנחנו מקבלים? קודם כל אנחנו מקבלים את החגורה האלטרנטיבית הזאת, ואני מעדיף להשתמש בה כי לדעתי היא הרבה יותר יפה. אנחנו נוריד את החגורה הקודמת ונשים את החגורה הזאת. בנוסף לזה אנחנו מקבלים רובה גלקטי כזה, רובה לייזר, מאוד יפה. בנוסף לזה אנחנו מקבלים את האקדח הקלאסי שלו. תשימו לב עד כמה האקדח הזה יפה ומפורט, וגם באמת אני חושב שהם בנשק השקיעו לא פחות מאשר הם השקיעו בדמות. אנחנו יכולים לראות שהאקדח הוא לא סתם שחור, אנחנו יכולים לראות עליו כל מיני שטיפות קצת כסוף, אנחנו יכולים לראות עליו שריטות משימוש, אני חושב שעשו את זה מאוד מאוד יפה. ובנוסף אנחנו מקבלים שתי זוגות ידיים, אוקיי? יד אחת עם הדק, יד שנייה סתם פתוחה כזאת, כאשר יש עליהם כפפות. אני חושב שאני אעדיף את הזוג הזה של ידיים, לדעתי זה יותר יפה. בקיצור, אני הולך להחליף לו עכשיו את החגורה, ובואו נראה איך הוא נראה. אנחנו יכולים לפתוח את החגורה הלבנה פה בצד. ככה, עם קצת מאמץ, מכניסים את הרגל פנימה, שימו לב, איזה יופי, וסוגרים את החגורה מאחורה. ככה בעצם נראית החגורה האלטרנטיבית, לדעתי הרבה יותר יפה. בואו נחליף את הידיים עכשיו. תראו איך הלוק שלו השתנה מיידית. פה ניתן לאחסן כנראה את האקדח שלו, זה מאוד מאוד עדין, נפתח פה. אפשר לשים את האקדח ככה, וזה מתאים בול, פשוט בול מתאים, ולסגור את זה עם הצ'ופצ'יק הקטן פה. עכשיו ניתן לו את הרובה להחזיק ביד, מכניסים את זה פה, ליד שלו, ושמים את האצבע על ההדק בצורה כזאת, ותראו איזה יופי. להלן הן סולו, עם כל האבזור האלטרנטיבי והנשקים ביחד, זו הדרך שבה אני הולך להציג אותו. לדעתי זה הרבה יותר יפה מאשר עם הידיים בלי הכפפות והחגורה הישנה שלו.
גודלו של האן סולו הוא כמעט 6 אינץ'. להלן האן סולו בהשוואה לאיירון מן מרק 6 מדידה שלי, ואנחנו יכולים לראות שאיירון מן רק טיפ טיפה יותר גבוה ממנו. אנחנו יכולים להיות בטוחים שאנחנו מדברים עכשיו על סדרה של 6 אינץ'. את הדמות של האן סולו קניתי בברלין, היא עלתה ל-22 יורו, שזה בערך 125 שקלים, קצת פחות. אני חושב שהמחיר סביר לדמות הזאת. אני מאוד רוצה להשיג גם את שאר הדמויות בסדרה, אבל זה פשוט קצת יקר יוצא להביא את כל הדמויות האלה. אני עדיין שוקל ובמסע ומתן עם אשתי לגבי הנושא הזה. אני חושב שלפחות צריך את לוק, צריך אולי את יודה, צריך את דארט ויידר, אתם יודעים, את הבסיס מה שנקרא. אבל יש את כל הדמויות כמעט בגודל הזה וזה יפה מאוד. מבחינת משחקיות של הדמות, זהו צעצוע שיכול להיות מאוד יפה לילדים, ילדים באמת יכולים ליהנות ממנו, אבל מבחינתי זוהי דמות אספנים פרפקט מה שנקרא, לדוגמה. עם כל כך הרבה יכולות תנועה שאפשר להדמיד אותה בעצם בכל דרך אפשרית, עם כל מיני אביזרים שבאמת אפשר לשחק עם הדמות הזאת, איך אני רוצה להציג אותה, באיזה סצנה אני רוצה להציג אותה, יפה מאוד. אגב, אני כבר ציינתי, אבל אני אזכיר את זה עוד פעם, ניתן גם להוריד את הווסט אם שמים את הידיים שלו אחורה. אני אוהב את המראה הזה וככה זה הולך להישאר אצלי. בקיצר, דמות יפה יפייה, מאוד מאוד מושקעת, ואני מאוד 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 ממליץ עליה ומאוד אוהב אותה. אם נהנתם מהסיקור שלי, אני אשמח שתעשו לייק, תעשו שייר אולי לחברים. אגב, אתם יכולים להציע לי בדיחות לדמויות, זה יהיה מאוד מעניין אם מישהו מכם באמת יציע משהו טוב ואני אשתמש בזה, כמובן שאני אגיד את שמכם ושאתם הצעתם את הבדיחה הזאת. אם יש לכם כל מיני הצעות, הערות, אני אשמח אם תכתבו לי בהודעות של הסרטון או לאימייל שלי eaglesmedtoys@gmail.com. אגב, יש שם גם קישור לגלריה שלי אם אתם רוצים לראות את כל הדמויות בעצם שיש לי. כאן אתכם, יגאל מ-eaglesmedtoys, מקווה שנהנתם וניפגש בסיקור הבא. May the force be with you.